אוקיי, תאמרי לי בבקשה, אז בסך הכל את מרגישה טוב, את יודעת פחות או יותר את ההנחיות מבחינת ההיגיינה, שטיפת ידיים, כל הדברים האלה? כן, אני קראתי כמה וכמה פעמים, אוקיי. ואני יודעת הכל, כן. מצוין, אז להקפיד על היגיינה, ואם מתחילים איזה שהם תסמינים נשימתיים, או חום, בעצם היתרון הגדול בביקור שלנו זה שאת יכולה ליצור איתי קשר דיגיטלית, ולא לבוא למרפאה ואז יתחיל שם כל הבירור של הקורונה, אלא אם יש לך תסמינים דומים, את פשוט יוצרת איתי פגישה דיגיטלית מהבית, ואנחנו ננהל את זה מהבית בצורה הרבה יותר נינוחה. אוקיי. Okay. אז זה הנחיות שלי בעצם, לשמור על היגיינה, אם מתחילים תסמינים נשימתיים או חום, ליצור איתי קשר בצורה דיגיטלית, ומשם אני אתקדם. אוקיי, מעולה. יופי. יופי, תודה רבה. רפואה שלמה. אנחנו חוזרים לשגרה. תודה רבה, רפואה שלמה, בהחלט. אמן, תודה רבה. ביי, בשמחה. להתראות.